מרכז תל אביב, 13:00. את אוהבת את הספה הזאת, בייבי? היא מושלמת. איזה כיף, היא תתאים לנו בול לבית החדש ולחיים החדשים שלנו. לגמרי, אני רק לא מבינה למה צריך להביא לו מזומן, אני לא סומכת על עסק שמתעקש על מזומן. די, נו, הכל טוב, מה, כמה צריך להוציא, 2400? הנה כספומט. או, כן, כן, צריך מתישהו להחליף את הכרטיס. כל הספרות מאחורה מחוקות כבר. רגע, מה זה? למה האדמה רועדת? תתפסי אותי! יאו, הוא נפל לבולן! קליה! קליה! שלי! חבר'ה, הוא נפלא, הוא לאיזה כוח באדם! הוא נעל, יאללה! הבולן שתה אותו! הבולן לקח לי את הרוס! הוא נפלא! הוא ממש בתוך... בן אדם פה נפל לתוך בולן! הבולען, סדרת המסתורים שתבלע אתכם. חדשות ויינט, ונפתח בידיעה קשה. גבר בן 50 נפל מוקדם יותר היום לבולען שנפער ברחוב רוטשילד בתל אביב. הגבר הוא הרצי מלמד מנס ציונה, עובד לשעבר באסדה יגאל. שוחחנו עם ארוסתו שהייתה עמו ברגעים הדרמטיים. עוד שבוע היינו אמורים להתחתן. הכל כבר מוכן, האולם, הקייטרינג, הדי-ג'יי, הסידור ההושבה. עכשיו אני צריכה לשנות את כל ההושבה כי המשפחה שלו לא תגיע, אלה רואים רק את עצמם. ולחדשות חוץ, קניה ווסט לא אוהב יהודים. מה זה? איפה אני? הלו? יש כאן מישהו? איפה הטלפון שלי? אין קליטה. גם וואטסאפ אין. אבל טיק טוק יש, איזה מזל. מה אתה עושה בחיים? אני עושה מוכר דגים. ומה החלום שלך? מוכר דגים. תודה רבה. גדול! אך, התרסקה לי הברך בנפילה. מה זה המקום הזה? וואלה, מה זה, הרכבת התחתית התחילה לעבוד? תחנת אחד העם, קחו בחשבון את הרווח. אבל אין עליה אף אחד. שלום, הרצי. מר סטייט! זמן ארוך לא לראות. כן, אני לא יודע מה קרה, אני באתי למשוך כסף ופתאום האדמה נפתחה לי מתחת לרגליים. לקח אותך בולען. חתיכת נפילה. איי, איי, איי. אוו. אתה נראה לי מוטרד, הרצי. אל תדאג, הברך תהיה בסדר. לא ברך. לא הספקתי לקחת את השטרות מהפתח של הכספומט לפני שנפרה האדמה. אל תדאג. זה יונק אותם חזרה אחרי כמה דקות. איפה אני? מה אני עושה על הרכבת הזאת? מה אתה עושה כאן, סטייט? אוהו, המון שאלות. כן. אל תדאג, תקבל תשובות על הכל, אבל לאט לאט. אנחנו רוצים למשוך כמה שיותר פרקים. מה? פרקים של מה? אני לא יכול לפרט יותר מדי. בוא נתחיל בברוך הבא לאילומינטי. לא הבנתי. האילומינטי. אגודת סתרים בווארי, שהוקמה בשנת 1776. לך כן עובד הוויקיפדיה. בוא נגיד שאתה יכול לשכוח מהחיים הקודמים שלך, הרצי. הבן, אתה בדרך למפקדה של האילומינטי. שם תפגוש את נאטי, המנהיג העליון. נאטי, המנהיג של האילומינטי? כן, אני יודע, זה קצת ליים, אבל הבן, לפניו היה יוסי, וזה היה אילומי יוסי, פחות תפס. לגמרי. אז אתה חלק מהאילומינטי? לא רק אני, גם ביונסה, ומירי מסיקה, טונה, ססון גבאי, מרגי, נדב בורנשטיין, עובד מהסביך, לא נכון. שרי הריסון, פול טראנק, קווין רובין, ציפי שביט, אינדה גיים, נטלי דדון ועוד. מה זה? למה הרכבת רועדת ככה? אנחנו נופלים! מה? מה זה? מה, נראה לי ש... אנחנו נופלים לתוך בולען! אבל אנחנו כבר בתוך בולען! איזה בולען בתוך בולען! איך זה יכול להיות? בולען, סדרת המסתורים שתבלע אתכם.